נו, ראיתם את הנאום של יושב ראש האופוזיציה בנימין נתניהו? מזעזע. אני לא זוכרת גם נאום כזה של יושב ראש אופוזיציה שמאזכר ברטוריקה שלו את הנאום בפתח משפטו של אייכמן, שמדבר על השואה. אני פה מדבר בשם המיליונים, כן, זה שבגדתם של... בהם. כן. וזה ממש כן. מצלצל באוזן, וזה קשה, וזה כן. כואב, וזה עצוב לשמוע את זה. וזה גם מקומם. וגם קשה להתווכח עם זה, עד כמה שזה מזעזע. עומד ראש ממשלה לשעבר ומשתמש ברטוריקה של התובע במשפט אייכמן. אני עומד כאן בשם מיליוני אזרחים שבחרו בדרך של זקיפות קומה ולא בדרך של הרכנת ראש. אני עומד כאן כשליח ציבור נבחר של למעלה ממיליון ישראלים שהצביעו לליכוד בהנהגתי. במקום זה, בו אני עומד לפניכם, שופטי ישראל, אין אני עומד יחידי. עמדי ניצבים כאן, בשעה זו, 6 מיליון קטגורים. אין. מזעזע. איזה יושב ראש אופוזיציה יעז לעשות דבר כזה? והיום... היום, אדוני היושב ראש, אינני עומד כאן לבד, אינני עומד כאן רק בשמי. אני עומד כאן בשם 1,125,881 אנשים והגברים אשר הצביעו כחול לבן. ואני לא זוכרת גם נאום כזה של יושב ראש אופוזיציה שמאזכר ברטוריקה שלו את הנאום בפתח משפטו של אייכמן. אז הנה, תזכורת. יפה, העברתם 4 דקות, אבל עכשיו איך תתחמקו מלעבוד? זה הזמן לספר לכם שכל הקטעים שלנו נמצאים בערוץ היוטיוב ובעמוד הפייסבוק שלנו. אנחנו יודעים את זה, כי ככה אנחנו מעבירים את הזמן.